לפני כמה ימים שמעתי סיפור מאוד מיוחד מבנו של רב ראובן דונין. ראובן בצעירותו היה חי בקיבוצים והוא לא היה קשור לדת בלשון המעטה. אבל כשראובן פגש את הרבי מלובביץ', נפשו נקשרה בנפשו של הרבי והוא נהפך להיות חסיד מאוד מיוחד. ובסגנון המיוחד של ראובן ובאותנטיות שלו הוא קירב מאות ואלפי יהודים לאביהם שבשמיים. וכך מספר הבן של ראובן. אבא שלנו, אחרי שהוא התחתן, היה מקפיד כל שנה שנתיים לטוס לניו יורק כדי לשהות במחיצתו של הרבי. זה היה בשנות ה-70, אבא טס לניו יורק ולקראת טיסתו חזרה ארצה הוא נכנס לפגישה אישית, ליחידות, אצל הרבי. באותה פגישה הרבי התעניין בשלום משפחתו של ראובן, היו להם אז כבר 7 ילדים, ואז הרבי אמר לראובן כך: אנחנו יהודים הרי אנשי מסירות נפש. ראובן חשב בליבו, איזה משימה עכשיו הרבי הולך לתת לי. מכל ההיסטוריה שגדלנו עליה, היו סיפורים שיהודים וחסידים מסרו את החיים שלהם למען השם. ונורא סקרן אותו, מה המשימה שהרבי הולך לתת לו? אז הרבי אמר לו כך: פעם הבאה אני רוצה שאשתך תטוס לכאן לניו יורק להיות איתנו. ראובן שמח, אמר: איזה כיף, הרבי רוצה שגם אני ואשתי נבוא ביחד. אבל אז הרבי אמר לו: אבל אתה, ראובן, תישאר בבית ותשמור על 7 הילדים ותן לאשתך לטוס עם החברות להגיע לכאן, שיהיה לה זמן איכות. ראובן, חסיד אמיתי, עשה את מה שהרבי אמר לו, וזה היה לו לא קל בכלל. לא היה לו ניסיון ורגילות לטפל ב7 ילדים קטנים, ואפילו שהיו משפחות טובות כמו משפחת ג'רופי ומשפחת קראט שהציעו עזרה לבוא לעזור עם הילדים, ראובן אמר, זו השליחות שהרבי הטיל עליי ואני אעשה אותה בשמחה. באותו שבוע אפילו קיבל ראובן צו להתגייס למילואים. הוא הסביר למפקד שלו שהוא נמצא לבד בלי האישה והוא שומר על הילדים. המפקד אמר לו: את הסיפורים האלה שמענו הרבה, תבוא בבקשה להתגייס. ראובן לקח את כל הילדים ברכב, הגיע איתם לבסיס, וכשהמפקד ראה את כל 7 הילדים אמר לו: ראובן, תחזור הביתה, אחרי שאשתך תחזור תתגייס שוב. זוהי מסירות נפש מהסוג של ימינו. בפרשת השבוע אנחנו קוראים על המסירות נפש האדירה של האבא שלנו, אברהם אבינו, עקדת יצחק. לא סתם הם נקראים האבות, אברהם, יצחק ויעקב, כי הם הנחילו לנו דרך, הם סללו לנו את מסלול החיים. ואברהם אבינו נותן לכל אחד ואחד מאיתנו את הכוח למסירות נפש. מסירות נפש של ימינו, ברוך השם, אנחנו לא צריכים למסור את החיים שלנו למען השם. אבל כן אנחנו צריכים למסור את האני הפנימי שבקרבנו. כל אחד יודע איפה זה פוגש אותו, איפה הוא צריך לעשות מאמץ כדי למסור את האני הפנימי שלו למען השם. שיהיה לנו בהצלחה, שבת שלום.